עכשיו, זה משהו אדם צריך לעשות את זה בעולם עם הזיווג שלו. אבל עד שאדם יזכה לזיווג שלו, יש טיפול שאני ממליץ לעבור אותו אצלנו, שזה טיפול שנקרא טיפול זכר ונקבה וזיווג קצה. לכל אדם, אם אתם בתור מתקשרים יכולים לעשות את זה לבד, תעשו את זה לבד. או כדאי להזמין טיפול בעניין הזה, או תנסו להבין איך אנחנו עושים אותו. בצד ימין לפופיק של האדם, יש את האנרגיה הזכרית שבו, ומצד שמאל לפופיק יש את האנרגיה הנקבית שלו, של האדם. והאדם בתקשור יכול לראות איך נראה הזכר ואיך נראית הנקבה, ולאחד את הכוחות ביניהם. אנשים רואים שהנקבה פצועה, לפעמים רואים שאין בכלל נקבה, יש רק זכרים. כל מיני צרות שאנשים עוברים, לפעמים המקום של הזכר בנקבה ונקבה בזכר, בגלל וזה קורה הרבה לאנשים עם נטיות מיניות שהן מבולבלות. אז בעצם אפשר לאזן את הזכר ואת הנקבה. אחרי שמאזנים את הזכר והנקבה שבתוך עצמנו, אנחנו יכולים להגיד זיווג קצה, כלומר להוציא את הנקבה מתוך הגוף שלנו, או את הזכר מתוך הגוף שלנו, ולהגיד לו בוא ניפגש במציאות ולמשוך אותו אל תוך המציאות, ואז אנחנו זוכים לזיווג שלנו. כי ראינו בתקשור, יותר נכון אליאל ראתה בתקשור, שאין גאולה אמיתית לאדם, אלא אם כן הוא נמצא עם הזיווג שלו משורש נשמתו באמת. ואם אתם נמצאים לא עם הזיווג שלכם משורש נשמתם, על ידי זה שתעשו את התיקון, אני פגם אני בושה אני חטא, וגם בני הזוג שלכם יעשו גם הוספת שם, כמו שתכף נדבר על זה, אתם תזכו להיות זיווג הגון משורש נשמתכם, ולהיכנס לגן עדן בעודכם בחייכם כבר עכשיו עם האדם שאתם נמצאים איתו, כי הוא ישתנה ויתוקן אוטומטית. כי הוספת שם זה בעצם לידה מחדש, זה נהיה במהות חדשה. כן. ואז אז בעצם, הקדוש ברוך הוא לא רוצה בגן עדן חוכמים. הקדוש ברוך הוא לא רוצה בגן עדן כל מיני כהנים גדולים, זה לא, אי אפשר, אי אפשר, מתישהו אתה תחטא, ואז אתה לא ראוי כבר. אבל הקדוש ברוך הוא ישמח להיות עם הקוף, מה הכוונה? רוצה להיות חבר שלנו. הוא רוצה חברים, הקדוש ברוך הוא רוצה חברים. לא, ולאחר מכן נרקוד בשמחה, שאנחנו חוזרים לגן עדן, נמשוך את הזיווג שלנו, מי שרוצה שם טיפול באמצע, בתוך כל הדבר הענק הזה, יש טיפול שנקרא משיכת זוגיות. זכר נקבה, לידה מחדש. זה לידה מחדש, ל-DNA מתוקן, עם משהו מדהים שירד לנו בתקשור, שאפשר לעשות את זה רק פנים אל פנים, ואז, או שאתם בתור מתקשרים, אתם מבינים לבד איך לעשות, ואז אתם צוחקים בסוד, אז יתמלא שחוק פינו, ואתם מבינים מה שמשפיע עליכם זה לא טומאה וטהרה, וזה לא מצוות, זה לא מצוות ועבירות, והקדוש ברוך הוא כמו אדון רוצה לרדות בכם, לא תעשו את רצונו, אלא הקדוש ברוך הוא שמח בכם, והוא רוצה שתהיו בשמחה כל הזמן, וזה שבט האהבה. מה שמשפיע על השבט הזה, זה אם אתם נאמנים לעצמכם או לא נאמנים לעצמכם. האם אתם משקרים לעצמכם בתת המודע, או לא משקרים לעצמכם בתת המודע. האם אתם אמיתיים, נאמנים לחברים. נאמנים לחברים ולעצמכם או לא. וזה רק הקול הפנימי בריברסינג, או בהיפנוזה, או בטרנס עמוק, אפשר לדעת לאיפה אתם משויכים, אם אתם אמיתיים או לא. ושם בעצם יודעים אם אתם חוטאים או לא, כי בממד 5, בממדים הגבוהים, סליחה, אין טומאה וטהרה. יש יש מראות. מראות. השתקפות. אני נאמן או לא נאמן, אני אמיתי או לא אמיתי. ובממדים הגבוהים, החברים שלכם, אנשים רוחניים גבוהים, שאם הם מרגישים שאתם מזויפים, הם יסלקו אתכם. כל אחד הוא צליל, כל אחד צריך להיות צליל מדויק.